וטס בחפץ כפיה. אומרים רבותינו, מה זה וטס בחפץ כפיה? אנשים לא יודעים את זה, איבדו את זה, צחי. אנשים איבדו את זה, שי. אנשים היום אוכלים הכל בחוץ. כל היום אוכלים בחוץ. כל היום אוכלים בחוץ, הכל עושים בחוץ, מגעצים בחוץ, כביסה בחוץ, אוכל בחוץ, הכל בחוץ. אומר שלמה המלך, גבר שאשתו לא עושה לו בתוך הבית, בסוף כולו בחוץ. יוכל בחוץ, יוכל בחוץ, וגם יוכל בחוץ. אבל גבר שבא הביתה וטס בחפץ כפיה, אישה שמכינה לבעלה מהמאכלים שלה, אומרת הגמרא, הוא יכול להתאהב בה כל פעם מחדש. אישה שבאה הביתה לאשתו, גבר ש... זה בתל אביב בשנקין. גבר שבאה הביתה לאשתו. זה על המסעיות שם, מפקדות. לא משנה. כן, זה שחולדה אוכל כלבים, כאילו. בסדר, לא משנה. אני מחשימו. איפה היינו? שגבר בא הביתה לאשתו, והיא עושה לו דברים בחפץ כפיה. אתם יודעים כמה אנשים שאמרתי להם, ישבתי עם נשים בשלום בית, הייתי אומר לה, את רוצה להחזיר את האהבה של בעלך? געצי לו. ושלי לו, תקפלי לו, תעשי לו, תחכי לו. תפנקי אותו. כפרה עליך, אתה חולה מסאז' אם אתה, אני רואה. חלי, תפנקי אותו. גבר אמיתי? איך מביאים גבר הביתה? חיים בי, שאלתי לך, הכנתי לך. אם תוכל בחוץ, זה הסוף שלך. בוא, כפרה עליך, איזה מטעמים עשיתי לך. בוא. בוא תראה, בוא תראה את החולצה שלך, זוכר כן תיכה אותה? היא לא הייתה ישרה כמו שגיעצתי לך. יש כלים געצות ויזה? געצתי לו חולצה. בוא, אומר אתה, אתה מבסוט אתה, אה? גמרה אותך, כפרה עליך. תודה את הויזה. אומר את האומר, האומר משלם, וטס בחפץ כפיה. אישה שעושה דברים בידיים שלה? אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו בעלה שטיפה התרחק מנה, הוא יתקרב אליה. אומרת הגמרא, למה נאמר וטס בחפץ כפיה? מה יש בכפות האדם? אומרת הגמרא, בכפות האדם יש חמש אצבעות בכל יד. בכל כף יד יש חמש אצבעות. אמת? אמת? כפר העולם מחפש אשת חיל מעכשיו כבר. הוא צועק, אבא, אבא, איפה אישה כזאת? תביא לי אחת כזאת, אבא. פעם שאלו ילד, מה אתה רוצה שאתה... מה אתה רוצה? אתה רגיד זה ארבע. אמר, כדור. אמר לו, אבא, אתה גבר. בא אבא אחר לילד השני, אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, אבא, בובה. אמר לו, השם יברם, עולה רעיון. הילד הזה עוד חמש דקות כמו, צריך להכין קי 9,000 בארון. זה בורח מהארון תכף, כפרה. לא משנה, הג'וקים האלה לא לשיעור שלנו. בקיצור, וטס בחפץ כפיה. בכפות הידיים יש 10 אצבעות. 10 אצבעות שכל הסודות בהם. ומה זה 10 אצבעות? מה יש באצבעות? מה יש בכל כף יד? יברכך השם וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. מי שרוצה שלום בית, אישה שתפנק את בעלה. חכו, אתם עכשיו מבסוטים, אני מת שאשתי תראה את השיעור הזה, אני אביא לו אותה, מה זה אני אביא לו אותה, רבנו, כפר עליך, בת חבוסה אחרי השיעור. אבל חכו, אני גם מכין איש חיל, כפרה עליכם, אני אפרק אתכם, אני מה, אני אעשה, אני אתעלל בכם, חכו, זה, תכף אני רק מתחיל עם... כמה ידיים, מה כתוב? וטס בחפץ כפיה, כפיה זה יד או שתיים? כפיה זה רבים או יחיד? כפיה זה שתי ידיים, יד ויד, כמה זה בגימטריה, שתי ידיים, יד ויד, ידיים, כמה זה שתי ידיים? 28, אומר שלמה המלך וטס בחפץ כפיה, שבכוח ידיה, יד ויד, מניין 28, 28 זה כוח. יש לה כוח להביא את בעלה הביתה, שיהיה מטורף עליה כל ימי חייה. מה יש לאכול? לאכול אצל אמא שלך. אני רוצה מה, אני... אני לא אמא שלך, לא הבנת את זה עד היום? שמוליק. שמוליק דוד שלך. אתה נשמה, האוכל שלא טעים לך, ואני לא אמא שלך, זה לא הדור של אמא שלך, כפרה עליך, לך לאמא שלך. אין בעיה, כפרה, השם ייקח אותך, לא משנה. איך גבר יאהב את אשתו? אוכל בחוץ, ממלצחת אותו מלצרית כל היום, טועם בחוץ, מגישה לו מישהי בחוץ, מכינה לו אמא שלו, מכינה לו אישה אחרת, מה?
איך הוא יאהב את אשתו? אומר שלמה המלך, דרשה צמר ופשתים, ותעש בחפץ כפיה. אישה שרוצה שבעלה יאהב אותה? מי פה לא רוצה שאישה, שהגבר? מי פה לא רוצה למעלה שבעלה יאהב אותה? אומר שלמה המלך, אישה היא לא מפרנסת, אז אין לה לקנות לו. קניתי לך איזה שעון, קניתי לך חולצה, אין לי מאיפה. אומר שלמה המלך, ומה כתוב? שנתינה מה היא מולידה? אהבה. נתינה מולידה אהבה. אומר שלמה המלך, גבר לא צריך שתקני לו, גבר צריך שתכיני לו, שתעשי לו. בזה שתעשי לו בכאה, בכפות ידייך, הוא יאהב אותך כל ימי חייך. זאת אשת חיל. ותעש בחפץ כפיה.